בין הפרחים, כתבה ריקי זקן. רק הפרחים מחזירים את השמחה והחיוך שלך. יצרת מטוס, ראה איך הוא אף, שאלת האם גם אני רוצה לנסות. תעיף אותו, זה ישמח אותך. הצחוק שלך מדגדג באוזניים, חופן חופניים, ממלא אהבה. רק הפרחים מחזירים את השמחה והחיוך שלך. נצא יד ביד לפגוש את השמש. נרוץ בין הפרחים, נעיף מטוסים. ונהיה שמחים, כי אנחנו אוהבים.